בסרטון של היום נלמד איך לצייר כיסאות מהממים בכל מיני זוויות וצדדים, נלמד את העיקרון של הפרספקטיבה, איך לעבוד איתו. תעקבי אחרי לעוד סרטונים ותרשמי לערוץ כדי לקבל התראות. אוקיי, אז בוא נתחיל מלצייר כיסא פשוט, ונפזר פה כמה ציורים של כיסאות, לתת לנו ככה את התפיסה על זה, שנוכל לעשות את זה גם בעצמנו אחר כך, אוקיי? אז נראה, אז ככה, בעיקרון, כדי לדעת לצייר כיסא, אנחנו צריכים להבין את המושג שנקרא פרספקטיבה, אבל כרגע אנחנו לא ניכנס לכל העומק של פרספקטיבה, אנחנו רק נשתמש ברעיון של זה, אבל אנחנו לא נבין איך זה עובד. אוקיי, אז כדי לצייר כיסא, אני אתחיל מלצייר כזה דבר. אני בעצם מותחת שני קווים לאותו כיוון, אוקיי? ואז שני קווים לצד השני באותו כיוון גם. אוקיי? כאילו שני מקבילים אחד לשני. עכשיו, אני יכולה, נגיד, אם אני רוצה לעגל את הפינות או להשאיר אותם ככה, זה לא כזה משנה. ואני נותנת אובי. זאת אומרת, מורידה כאן כמה קווים, ושוב פעם קו מקביל לפה, וקו מקביל לפה. אוקיי? אז יש לנו פה בעצם את הכיסא שיושבים עליו. עכשיו אנחנו נמשיך ליצור אותו. אז קודם כל, בואו נעשה לו את הרגליים. הרגליים, עוד פעם, הם יהיו אחד בעצם יוצא מכאן, זאת אומרת שהוא יהיה ישר לכאן. עכשיו בעצם יש את הצד הזה של הרגל ואת הצד השני. אז או שאנחנו עושים אותו עגול ואז לא רואים את שני הכיוונים, זה יהיה פשוט עגול. או שאנחנו פשוט עושים שלוש קווים, ואז הצד שמאל שלו מקביל לצד שמאל, והצד ימין שלו מקביל לצד ימין, אוקיי? אז בואו נוריד עוד רגל. ואנחנו נעשה את הרגל, אנחנו נעשה פה קו חלש, חלש כאילו מקביל לקו הזה, ואז ככה נדע את האורך. ועוד פעם, עוד קו אורך כאן, והצד השמאלי מקביל בעצם לאלכסון שיש לנו כאן, אוקיי? אותו דבר אנחנו נעשה פה. עכשיו איך נדע את האורך? אנחנו נעביר עוד פעם קו שהוא מקביל לקו כאן. אוקיי? יש לנו פה צד אחד. ואז את הצד השני אנחנו עושים עוד פעם שהוא יהיה מקביל לצד ימין. אוקיי? עכשיו יש לנו בעצם את הרגל הרביעית. בואו נראה, היא יוצאת כאן. זאת אומרת אנחנו מעבירים קו. בואו נעביר פה קו שקוף שהוא מקביל לקו הזה. אנחנו יודעים עד איפה הרגל צריכה להיות. פה, ויש לנו פה את הצד השמאלי. הימני בעצם. אוקיי? אז יש לנו פה את הרגליים של הכיסא עכשיו. צד ימין תמיד מקביל לצד הזה, זאת אומרת הקווים הולכים לכיוון הזה. צד שמאל, כל הקווים הולכים לכאן. אז אם יש לנו פה את הרגל, אז הצד ימין של הרגל יהיה ככה, בזווית כזאת, צד שמאל יהיה בזווית לכאן. אוקיי, ועכשיו נעשה את המשענת, אז אני בעצם מוציאה פה שני קווים ישרים. אפשר לעשות אותם יותר דקים או יותר רבים או איך שאנחנו רוצים. ואז אנחנו נקביל כמו את הקו פה. אוקיי, אנחנו פשוט נקביל פה עוד קו. אגב, כמובן אפשר לעשות הכל בסרגל. אני אישית לא מציירת עם סרגל, אבל פשוט כי אני יודעת איך לצייר, אני תרגלתי הרבה לצייר בלי סרגל, למי שזה קשה. אפשר בשמחה לקחת סרגל, בלי להרגיש רע עם זה. אוקיי. אז יצרתי פה בעצם מלבן, אבל שהוא די בזווית של הכיסא. ועכשיו אנחנו ניצור לו את הצד שלו. אז אנחנו יורדים פה קצת בעקום, גם פה. ואז אנחנו גם נראה פה את הלמטה שלו. והקווים שיוצאים הם עולים עליו. כאילו הם נכנסים פנימה. אפשר למחוק קצת. אוקיי, אז יש לנו כיסא. עכשיו בוא נניח, לפני שאנחנו ממשיכים הלאה, שהאור שלנו מגיע מכאן, יש לנו פה חץ. אוקיי, אז אם האור מגיע מכאן, אז מה קורה? איך אנחנו מציירים, צובעים בעצם את הכיסא הזה? אז כל פעם, אם האור מגיע, זה אומר שהוא מאיר לנו הכי את השטח הזה שיושבים עליו, נכון? אז כל האזור הזה של הצד שמאל של הכיסא בכלל לא מקבל אור. אז הוא יהיה כהה. אנחנו ממלאים אותו בצבע.
גם פה זה צד ימין, זאת אומרת הוא פונה מהאור, האור לא, הוא מוסתר מהאור, ולכן הוא יהיה גם צבוע. וגם הוא יהיה, וגם מה שמתחת גם יהיה כהה. אוקיי, עכשיו יש לנו פה את כל הקדימה. זאת אומרת, הוא, כל הקדמה של הכיסא. עכשיו, אם האור ממש פונה ישירות לפה, זה אומר שהוא מאיר את זה, אבל הוא גם מאיר את כל הקדמה של הכיסא. זה לא פונה מהאור, אבל זה לא ממש מואר כמו הכיסא עצמו, אז לכן אנחנו נעשה את זה חלש, נעשה חצי כזה. אוקיי? אני פשוט ממעלה בצביעה מאוד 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 בהירה, רק את כל האזורים הקדמיים של הכיסא. שהם כן באור, אבל הם קצת פונים מהאור, הם לא לגמרי באור. זה, מה שקורה זה שיצא לנו שבעצם רק המושב יהיה מואר. ואם אנחנו ממש רוצים לעשות צל גם שנופל על הרצפה, נכון? תמיד יש צל ממשהו. אז אם יש לנו פה את הקרניים של האור, אז אנחנו נצטרך לעשות כזה, הצל יהיה מפה. פה, רגע. פה יהיה צל מכאן. זה כמו הכיוון של החץ שאנחנו רואים פה. אוקיי? כזה צל יהיה לנו. מהמם, זהו, אז יש לנו כבר כיסא אחד והבנו איך לעשות אותו. אוקיי? לא הבנו את ההיגיון מספיק מאחורי זה, אבל אנחנו פה לא בקטע להבין רק את ההיגיון, אנחנו רוצים פשוט לעשות, ליצור דברים חמודים. אז אנחנו נעבור הלאה לכיסא הבא. אוקיי, עכשיו אנחנו נעשה סוג של כיסא אחר. אנחנו פשוט נעשה כמה סגנונות כדי שנלמד את העיקרון של איך לצייר כיסאות. אז עכשיו אני רוצה לעשות כיסא שהוא סוג של שרפרף. אז מה אני עושה? אני קודם כל מתחילה מאליפסה. אוקיי, כי בעצם השרפרף שלי הוא עיגול. אבל אנחנו רואים אותו קצת מהצד, אז זה נהיה לאליפסה. אז אני מסדרת קצת את האליפסה שלי. אוקיי, וגם פה אני נותנת עובי לאליפסה. אוקיי, עכשיו מה אני עושה? אני מורידה לה שלוש רגליים לאליפסה הזאת. אז יש לנו שתי רגליים קדמיות, אז אני פשוט מורידה קו אלכסוני. אחד, עוד קו אלכסוני. ואני צריכה לוודות שהם בערך פה אותו גובה. אוקיי. ואז יש לנו בעצם קו אחורי של שהוא יהיה הכי קצר. אנחנו נעשה אותו משהו כזה כאן, כאילו כמו משולש פנימי כזה. אוקיי? עכשיו, יהיה לנו סוג של מקלות עץ כאילו שמחברות בין שניהם ובינו. אוקיי? שאפשר כזה לעלות עליהם. עכשיו, שימו לב, איך אני צובעת את זה? אוקיי? אז אמרנו שהאור מגיע מכאן, זאת אומרת שהמקלות האלה הם עגולים. אז איך אנחנו נעשה את זה? אני צובעת את כל הצד ימין של כל אחד מהם, ממלא רק את הצד ימין שלו. ואז אנחנו, מה קורה בעצם? כשזה עגול, אז בגלל שזה גליל, אז חלק ממנו פונה מהאור, חלק לא נמצא באור. בגלל שזה מעוגל וזה כבר מתעגל ומתרחק מהאור, נגיד האור פה. אז הוא נוגע, הוא מאיר את כל מה שיש פה, כשזה מתעגל, הוא מתרחק מהאור, כל הצד הזה לא רואה את האור. אז לכן זה צבוע. עכשיו גם חצי מהגלגל הזה, זה גם גליל בעצם. אז כאן הוא מואר, לאט לאט הוא מתחיל לפנות מהאור, הוא נהיה חצי אור כמו שעשינו פה, ואז הוא נהיה יותר כהה. ככל שהוא ממש פונה מהאור. אוקיי? זה עצמו מואר. וגם פה העץ, אז אנחנו עושים אותו לפי הזוויות. אם הוא נגיד יחסית פונה מהאור, אז אנחנו, זה הוא רק חצי ממנו. אוקיי, בוא נעשה את הצל שלו. יש לנו פה שלוש רגליים. אותו דבר כמו שעשינו קודם, אותו זווית כאילו. זהו, ויש לנו פה עוד כיסא שרפרף. איזה מגניב. אוקיי, אז בוא נעבור לכיסא עכשיו קצת יותר מסובך. אני רוצה לעשות קורסה. עכשיו קורסה, אז אנחנו נשתמש באותו עיקרון שהשתמשנו. אנחנו נעשה את הקורסה מהצד, פשוט בצד השני, כדי להתאמן. אז נתחיל מהתחתית של הקורסה. אז אני לא עושה קו ישר, אני עושה קו שהוא טיפה אלכסוני. אוקיי? ועוד קו גם אלכסוני. זה יהיה הבסיס של הקורסה שלנו, אוקיי? עכשיו, משני הקווים האלה, בעצם בכל סוף של קו, אנחנו נעביר קו ישר, קו עולה בצורה ישרה.
אז אני עושה פה קו אחד ישר. הוא יהיה הכי גבוה, כי זה יהיה המשענת, עוד מעט אני אראה לכם. יש לנו פה קו קדמי קצר יחסית, וגם פה. אוקיי? אז יש לנו קו אלכסוני לכאן, קו אלכסוני לכאן, ושלושה קווים ישרים. עכשיו, פה מה שנעשה זה ככה. אנחנו נתחום פה, בואו נעשה עוד שני קווים מקבילים לקווים שעשינו, ונתחום את זה כאן בקו. זאת אומרת, יש לנו קו אחד אלכסוני לפה, ומקביל אליו יש פה עוד קו. אוקיי? זה בעצם אנחנו עושים את הקרית שעל השפה. עכשיו יש פה עוד קו, אבל פה אנחנו נעשה, נעגל את הקו הזה, אוקיי? וזה בעצם הקרית שנמצאת שיושבים עליה. תכף תראו בדיוק מה קורה פה, כדי שכזה לא יהיה לנו בלגן, אבל בואו נעשה קודם את הצורה הבסיסית של השפה, של הקורסה הזו, ואז אנחנו נוכל לעגל את הצורות ולעשות אותן. אוקיי, אז בואו נגיד שזה יהיה הגובה של הידית. בואו נעלה את זה עד פה. אז אני עושה פה קו עד כאן, בעצם הגובה של הידית, ואנחנו עושים קו יחסית מקביל לכאן, אוקיי? ואז פה זה כבר המשענת של הספה, הקורסה הזאת, אוקיי? אז יש לנו ככה, זה יהיה הצד של הספה לכיוון הזה, זה הצד של הספה לכיוון הזה. אז יש לנו פה את הידית, ופה זה כל הגב של הספה. אז אני בעצם סוגרת את הקו כאן, איזה קו עשיתי? הוא מקביל לקו התחתון. מה שאנחנו עושים זה עכשיו קווים יחסית מקבילים לקווים פה. לא לגמרי, לא חייב להיות מושלם, אבל יחסית, אוקיי? עכשיו אני אעשה כאילו, אני ממשיכה פה, אפילו שאנחנו לא צריכים את זה, זה רק קווי עזר. אני ממשיכה את הקווים האלה, אתם רואים, עשיתי כמו קובייה שקופה. פשוט אנחנו רוצים לדעת, הנה עד פה. עד איפה אמור להגיע הסוף של הספה שלנו. עכשיו אם עשיתי פה קו עקום לכאן, אז יש לנו פה את הידית השנייה. עכשיו אני שנייה יעט ואני אראה לכם מה עשיתי. אני עכשיו גם רואה שלדעתי הקווים האלה לא לגמרי ישרים. יכול להיות שזה קצת מבלבל. אוקיי, אז מה עשינו פה? אני טיפה אסביר. עשינו קודם שני קווים אלכסוניים. מי שזה כזה קצת מורכב, אז כאילו אני ממליצה אפילו לעצור כזה את הסרטון, לשמוע שנייה מה אני אומרת ואז לעשות. אז עשינו שני קווים אלכסוניים, בנינו עליהם קווים ישרים. אז יש פה כמה מקבילים כדי פשוט לעיצוב של הקורסה. עכשיו פה אנחנו עושים קווים שהם קצת אלכסוניים כמו הקווים פה, אוקיי? ויורד כאן קו נוסף. למה? כי זה הגב של הקורסה. עכשיו יש לנו פה את הגובה של הידית של בעצם של המשענת, נכון? לא משענת. איך אומרים? קיצור, את הצד של הקורסה, אוקיי? יש לנו פה. איך עשינו את העובי עכשיו? פשוט הוספתי עוד קו, ואז סגרתי אותם בקו שמקביל לכאן. ואז בגובה של הסוף של הידית פה העברתי עוד קו, ובגובה הזה בעצם הוצאתי את הידית השנייה. אני אומרת, זה הגובה שלה. אוקיי? עכשיו אנחנו מגיעים לכאן. אנחנו עושים את אותו דבר. אוקיי. אנחנו רואים שמשהו פה לא לגמרי מסתדר. זה לא מתחבר לנו בדיוק. אז אנחנו נצטרך טיפה לשנות את הזוויות כדי שזה כן יסתדר לנו. זאת אומרת, זה צריך להיות יותר נמוך. אוקיי? ואז זה מסתדר. אז הקו הזה בעצם הוא הקו לגובה החיצוני, ואני טעיתי, עשיתי אותו קודם לגובה הפנימי. אוקיי? אז עכשיו אנחנו מבינים, ואז אני מחק את הקווים הלא נכונים, זאת אומרת, את הגובה הזה, זה כבר אני לא צריכה אותו, זה גם יצא לא נכון. טוב, את כל הקווי עזר שאנחנו כבר לא צריכים אני מוחקת. ועכשיו מה שקורה זה, יש לנו בעצם את הבסיס של הספה, של הקורסה הזו. עכשיו אנחנו פשוט צריכים לגרום לה לראות יפה. אוקיי? איך אנחנו גורמים לה לראות טוב? אנחנו פשוט משנים עכשיו את כל הצורה, מעגלים, אבל קודם אנחנו צריכים לבנות את הבסיס שלה, את הצורה שלה, ואז אפשר כאילו לגרום לה לראות טוב. אז עכשיו בתוך הקופסה הזו כאילו, אנחנו פשוט נשנה את הצורה. אז אני רוצה לעשות אותה בכלל מעוגלת. אוקיי? כל הדבר הזה. אז אני עושה פה חצי עיגול, בתוך, אבל בתוך הקופסה כאילו. ואז החלק העליון שלה יגיע בסוף העיגול לכאן, וגם כאן זה יהיה מעוגל. אוקיי? אז בואו נמחק רגע שוב פעם את הדברים שאנחנו לא צריכים עכשיו. וגם את הקו הזה, ברגע שזה עגול, אין לנו קו שחותך ממש. אוקיי? אז יש לנו פה גב עגול. עכשיו אני רוצה לעשות, כשזה כמו קריות כאלה, אז אני מוחקת אפילו את הקו הזה, ואז יש לנו כמו קריות. כל פעם זה חצי עיגול וקו יורד. אוקיי? פה, בצד הזה, איך אנחנו נעשה את זה? אני רוצה לעשות שכאן כל הדבר הזה גם עגול. אז אני מעגלת את זה ויוצרת פה כזה. ומוחקת גם את
הזווית הזו, אנחנו לא צריכים את זה, כי זה בעצם, זה בעצם עגול. כל הדבר הזה עגול עכשיו. בוא נעשה את זה עגול ככה. אוקיי? יותר מבינים עכשיו שזה עגול, כי עשינו פה חצי עגול. אוקיי? אז יש לנו פה צד עגול לספה שלנו. ועכשיו נעשה את אותו דבר פה. אז איך אנחנו נעשה? אנחנו עושים פה חצי עגול. אוקיי? והקווים האלו, אנחנו צריכים לסדר אותם לפי החצי עגול. זאת אומרת שבחלק העליון של של החצי עגול שלנו יהיה את הקו הזה. מצוין. אוקיי. עכשיו את הקו הזה בכלל לא צריך, כי אמרנו שזה כשזה עגול, לא צריך פה קו. יופי, עכשיו מה חסר לנו פה? יש לנו פה את הכרית שיושבים עליה, אבל אין לנו את הסוף שלה. אז אנחנו מעבירים פה קו. ובעיקרון יש לנו כבר ממש צורה של קורסה. אני הייתי מוסיפה לרגליים, אז אנחנו נעשה את אותו עיקרון. אנחנו מורידים שני קווים, מעבירים קו שמקביל לצד הזה, ואז מעבירים קו שלישי, והוא יהיה, הלמטה שלו יהיה מקביל לצד הזה. עוד פעם, אני מורידה שני קווים, בצד שמאל שלהם יהיו מקבילים לאלכסון הזה, וקו שלישי, והאלכסון שלו יהיה מקביל לאלכסון פה. אוקיי, יש לנו צורה של קורסה, זה כבר היה יותר מורכב באמת. עכשיו בוא נראה איך אנחנו צובעים את הקורסה הזו. אז אם האור מגיע מכאן, זאת אומרת שכל הצד של הקורסה מואר. כל המקדימה של הקורסה ממש פונה מהאור, אז אנחנו נצבע את זה. אוקיי, אנחנו ממש ממלאים פה את כל הצד ימין שהוא פונה מהאור, וגם כל האזור הזה בעצם, נכון? כל האזור הזה בעצם פונה מהאור. החלק העליון הוא לא לגמרי פונה מהאור, אז אנחנו תכף נראה איך אנחנו ממלאים אותו. קודם כל אני רק עושה מה שממש ממש פונה מהאור, וגם ברגליים. אז עכשיו אנחנו רואים בכלל מה הצד שלגמרי לא מקבל אור ומה הצד שמקבל אור עכשיו. לדוגמה, פה זה כל הדופן מסתיר לנו קצת את האזור הזה. אז זה גם יהיה חצי אור. זה לא יהיה ממש כמו כהה כמו החלק פה, אבל זה יהיה חצי כזה, זה לא יהיה ממש מואר. אני טיפה מכה גם יותר את הקדימה, שיהיה לנו יותר קונטרה שממש נראה. אוקיי, עכשיו סתכלו משהו. ברגע שיש לנו דברים שמתעגלים, אז איך אנחנו רואים שזה מתעגל? לפי האור וצל. אז אם באמת יש לנו פה מלא אור, אז אנחנו נעשה כל האזור שמתעגל, יהיה לו חצי אור. ככה אנחנו בעצם קולטים שיש פה, אוקיי? אנחנו רואים שיש פה בעצם דופן. אנחנו עוד פעם נקה גם פה, כדי שיותר נראה את ההבדל. אוקיי, גם פה אני קצת עושה בצד הזה. למעלה כאילו, בעצם רק למעלה. כי אתם זוכרים, בעצם היה לנו כאילו קופסה. עכשיו פה גם אנחנו נעשה חצי אור, רק קצת יותר כלפי מעלה. וגם בעצם כל אחד מהם הוא מעוגל, הוא כמו גליל. אז אני הייתי מכה בשקע שלהם. אנחנו יש לנו פה שקע בעצם. אז טיפה להקות קצת ליד הקו. קצת יותר, כי ככל שזה שוקע יותר פנימה, הוא פחות מגיע לאור. אז הוא יותר כהה שם. ואז אנחנו יותר נרגיש את הטקסטורה הזאת שבעצם זה נכנס פנימה, יש לו איזשהו רובי. עכשיו, הקרית הזאת היא קצת יותר בולטת, אז היא עושה קצת צל על מה שמתחתיה. אוקיי? אנחנו גם יכולים לראות את זה. גם פה יש לנו קצת שקע בין הקריות. אוקיי. עכשיו יש לנו בעצם את הצל של הקורסה הזו. אני לא ממש הייתי עושה את כל הצל שלה, כאילו בעיקרון כל המתחת שלה, של הקורסה הזו אמור להיות ממש ממש כהה, אבל נעשה רק את הרגליים פה. וזהו, יש לנו כבר גם קורסה. איזה מגניב, אוקיי. עכשיו אנחנו נעבור לכיסא הבא. אוקיי, עכשיו בוא נעשה כיסא שהוא מקדימה. עשינו מהצדדים, עכשיו בוא נעשה משהו שהוא מקדימה. אז בוא נתחיל מהמושב, כמו שהתחלנו פה. עכשיו, פה איך התחלנו? עשינו שני קווים לשני הצדדים מקבילים. פה יהיה לנו צורה אחרת. אנחנו נתחיל מקווי הרוחב של הכיסא. עכשיו, מה שנעשה זה בצדדים ניתן קצת אלכסון. זאת אומרת, אני עושה מלבן, אבל הוא לא ממש מלבן ישר, יש לו, הוא מקביל, או ישר תקראו לזה, למעלה ולמטה, ופה זה אלכסוני. אוקיי? נעשה פה אובי למושב.
עכשיו, את החלק העליון אנחנו נעשה בצורה קצת מעניינת. זאת אומרת, זה יהיה שתי קווים אלכסוניים שיוצאים וחצי עיגול למעלה. ועכשיו בעצם יורד לנו רגליים. אז בואו נעשה רגל אחת כאן. רגל אחת כאן, בגלל שזה מולנו, אנחנו ממש רואים רק את הקדימה של הרגל של הכיסא. עכשיו פה, מהסוף של הכיסא יוצא עוד רגל. אז בואו נעשה כאילו אנחנו עושים את אותו אלכסון כמו למעלה, זה מגיע עד פה. וגם פה, מפה יורד עוד רגל. בואו נעשה לו קו ישר, בואו נראה מה האורך שהוא אמור להיות. עכשיו, יש לנו את הצורה של הכיסא. בואו ניצור אותו בצורה קצת יותר מעניינת, אוקיי? אז לדוגמה, אני יכולה לעשות פה צורה קצת יותר מורכבת, לדוגמה, שזה יהיה קצת יותר מעניין. אז נגיד, במקום רק חצי עיגול כזה, אני אעגל את זה פנימה, נעשה פה שני חצי עיגולים, ואז יש לנו פה עוד חצי עיגול. ואז נעשה שזה יהיה בעצם מסגרת, ובעיקרון פה בפנים יש איזשהו עיקרית או משהו. אוקיי, אז בואו נמחק את המסגרת שאנחנו כבר לא צריכים. וכאן גם אפשר בעצם לעגל קצת את הצורה של הכיסא אולי, או האמת לא הייתי מעגלת אותה. אפשר לעשות את הרגליים קצת יותר יפות, נגיד שהן קצת מעוגלות. אז מה אני עושה? אני פשוט עושה, יוצאת בעיגול החוצה ונכנסת פנימה ואז יוצאת שוב. אוקיי? ואז עכשיו צריך בעצם לצבוע את זה. אז האור בעצם די פונה עכשיו מהכיסא שלנו. כאן יהיה אור גם, אבל כאן הוא לא יהיה לו כל כך, הוא לא יהיה מאוד מואר, אבל הוא לא יהיה לגמרי לא מואר. אז אנחנו נצבע אותו, אבל לא מאוד מאוד כהה. עכשיו כדי לתת את האורי של הקרית בעצם, אז אנחנו גם נצבע בכל הצדדים של הקרית קצת יותר כהה. ואז נראה שרואים איך שהיא בעצם כאילו בולטת החוצה. וגם בעיקרון מה שקורה זה שהגב של הכיסא משליך קצת צל על המושב עצמו. אז אנחנו נעשה פה קצת צל בחלק מהמושב. אוקיי? כי הזווית מגיעה מכאן, אז פה יהיה אור עדיין, אבל מכל הגב של הכיסא נהיה לנו פה איזשהו צל. ונעשה צל לרצפה. אוקיי, עכשיו אנחנו יכולים לעשות כיסא מהצד. אז זה יחסית קל. מה שנעשה זה ככה, נתחיל מהרגליים. יש לנו פה רגל ישרה. כשאנחנו רואים אותה ממש מהצד, אז היא גם לגמרי ישרה. באותו גובה נתחיל עוד בעצם קו, ואז הקו יהיה פה מעוגל. נעשה אותו קצת מעוגל. קו שמחבר ביניהם. עוד קו שמחבר פה כבסיס, ואז אנחנו נעשה איזושהי קרית לכיסא, ויש לנו כיסא בעצם, אוקיי? זה ממש פשוט, זה כאילו קווים ישרים לכאן, קו טיפה מעוגל, מתחברים וקרית. אוקיי? אז בואו נעשה לזה את האור וצל. כל הצד בעצם שאנחנו רואים פה הוא מוצלל, זאת אומרת אני צובעת בעצם את כל הכיסא פה. קרית, כאילו המושב, טיפה בולט יותר מהכיסא, מהמסגרת, אז אנחנו נעשה פה קצת צל. וגם בחיבורים תמיד יש קצת צל. בואו נעשה טיפה צל על הרצפה. וסיימנו, איזה מושלם. עכשיו אתם בעצם יודעים לצייר כל מיני סוגים של כיסאות, ולהבין איך ברעיון מחשבנים אותם לשני זוויות, אם זה מהצד. מקדימה זה זווית שהולכת לכאן, ומהצד זה פשוט ישר לגמרי. אוקיי? תכתבו לי בתגובות אם אהבתם, נהנתם, אם בא לכם שנעשה כזה סוג, יותר כזה צבוע, מעניין, עם דוגמאות. זהו. נראה אתכם בסרטון הבא.